תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. שלום לכולם ולכולן, לכל קהילת האוניברסיטה. יום הזיכרון הזה לשואה, נראה שכך כולם מרגישים, כולנו, שונה מאוד מקודמיו. אחרי השבעה באוקטובר, המבט על השואה, ההתייחסות אליה השתנו. אתם אולי זוכרים ששבועיים לפני אותו יום נורא, פרסמו הארגונים העוסקים בארץ בזכר השואה, בהובלת יד ושם גילוי דעת, שכותרתו הייתה לא להשוות לשואה. הכוונה הייתה אז בעיצומן של ההפגנות הסוערות, נגד הניסיון לשנות את מערכת המשפט, להפסיק לכנות זה את זו נאצים או לפחות פשיסטים, ולתאר כל תרחיש עתידי נורא כשואה. היום איש לא יבוא בהצעה כזו. בשבעה באוקטובר עצמו החל רצף של שימוש במילה שואה, כי האירועים העלו מיד, בלי להשוות באמת אחד לאחד, אבל העלו מיד שורה של אסוציאציות, והיזכרות במציאות ובעדויות שהפכו מזמן לזיכרון קולקטיבי. המשוררת דליה רביקוביץ' הגדירה את השואה כרימון יד, שהתפוצץ, וכל אחד מאיתנו נושא בתוכו רסיס ממנה. אם שמסתתרת שעות עם תינוקת ומתפללת שלא תבכה. רצח ושריפה אכזריים של משפחות שלמות. תחושה של חוסר אונים. ציפייה ארוכה לעזרה. כל אלה נחרטו גם הם באותו יום בזיכרון הקולקטיבי. את המילה שואה לתיאור רצח היהודים על ידי הנאצים ועוזריהם לא בחרו ועד או אקדמיה ללשון העברית. השימוש בה עלה מאליו, מתוך הציבור, ולא במקרה. זהו ביטוי תנ"כי המתאר כוח טבע, שמופיע פתאום, שואה כחטף תבוא. לא ידענו מראש, לא יכולנו להתכונן. לא רק המילה שואה, ולא רק האסוציאציות עלו מיד, אלא גם שאלות שמלוות אותנו מאז השואה. אולי אפשר להיעזר בניסיון שנצבר מאז. הראשונה, איך ניגשו למלאכת הזיכרון וההנצחה? איך אספו עשרות אלפי עדויות שהגיעו מעשרות רבות של ארצות בשפות רבות ורוכזו במקום אחד ביד ושם ובאחרים? ועכשיו השאלה מחריפה, נוכח הריבוי העצום של אמצעי תקשורת וצילום ותיעוד ושיגור, אם לא יעשה מאמץ לרכז לפחות העתקים מכל העדויות המושמעות והולכות במדיה, בארץ ובעולם, למה שהתרחש בשבעה באוקטובר במקום אחד, לא תהיה בעתיד תמונה שלמה. הספרייה הלאומית תעמוד ככל הנראה בחזית המבצע הזה, ויש לסייע לה בכל דרך כדי שתצליח. ועומדת גם שאלת הזיכרון החזותי הממשי. אחרי סיור מטלטל בחניון רעים ובארי, עלתה הצעה לשמר שטח זרוע חפצים שנמתשו ברעים ובית אחד שרוף בכל מקום שנפגע קשות. אפילו בפאתי המקום, לא במרכזו. כי כאשר יתחדשו וישתקמו היישובים, אמן, יהיה קשה לקום כל בוקר ולראות בית שרוף. בינתיים הקרן הקיימת לישראל שחניון רעים באחריותה אספה את כל החפצים הזרוקים, אך הקימה מיצג מרשים, כדאי להעביר לשם בית שרוף אחד, שיהיה תריס נגד השכחה. והשאלה השנייה היא באמת, זו, מאז הסתיימה השואה החלה מיד הכחשתה, ולמעשה הגרמנים החלו להעלים כבר ראיות תוך כדי. הניסיון מלמד, שכגודל הפשע, כן עומק ההכחשה, וכן מיידיות ההכחשה. לא רק השואה, אלא פשעים רבים אחרים מוכחשים, כי הכחשה מסייעת להשכחה, שתיהן מאותו שורש, והיא מסייעת להימלט מעונש. פשע שלא נענש, כאילו לא היה, אפשר לחזור עליו. הספר הראשון שהכחיש את השואה ראה אור כבר ב-1945, ואחרי השבעה באוקטובר לא הספקנו להסתובב, וכבר החלו דיבורים על כך שבעצם אין עדויות ולא ייתכן,
המלכה רניה מירדן אמרה, תינוקות, מה פתאום, לא שמעתי. וכעבור עוד זמן לא רב, כבר לא הופיעו אירועי השיבה באוקטובר בנאומים ובהצהרות, ובוודאי בהפגנות, שלא רק כלי תקשורת ערביים שידרו. כל מי שתמך בתנועות חרם על ישראל, בחמאס ובדומיו, בייחוד בשמאל האקדמי רדיקלי במערב, נעלמו לו אירועי השיבה באוקטובר, כי קשה להודות שתמכת במשך שנים ברוצחים שפלים, ותמיד קל יותר להאשים את הקורבן. ושאלה שלישית, האם מותר לחגוג במהלך אסון ואחריו? במרץ 1943, לפני 80 שנה, התחבטו הסטודנטים באוניברסיטה העברית בשאלה, האם לקיים את נשף פורים המסורתי? וזה חודשים ספורים אחרי שנודע שערג היהודים הוא שיטתי. וגם בקיבוץ דליה שאלו, מה יהיה עם פסטיבל המחולות? וגם היום התחבטנו בשאלה, מה עושים בפורים ובפסח? ובשבוע הבא יום העצמאות. אז והיום נוצרו שני אפיקים מקבילים. אבל וצער וזעם בצד החיים הממשיכים, וציון חגים ומועדים, אולי גם בתור דווקא החיים ממשיכים. הרשו נא לי גם כמה מילים בנימה אישית. אני במקור דינה מארגנטינה. שם נולדתי. אתם בוודאי מכירים את חלקם של חלוצים שהגיעו מדרום אמריקה בהקמת יישובי העוטף והנגב המערבי בכלל. עלינו ארצה באונייה עם הגרעין שהשלים את מפלסים, חניכיו של אבא שלי, על שמו נקרא בית התרבות שם, ועם מייסדי עין השלושה, שנקרא על שם שלושה שהגיעו שנים ספורות קודם לכן, ונהרגו בקרבות בנגב ב-1948. כך שיש לנו בני משפחה וחברים רבים באזור. בשבעה באוקטובר מוקדם בבוקר, הם פרצו דרך השער האחורי של עין השלושה, שלידו עמד החדר של בת דודתי סילביה, בת 80, לבד, ירו בה. זרקו רימון ליתר תוקף, ולסיום העלו באש, אנחנו לא בטוחים באיזה סדר. אחרי שבועות של חיפושים הייתה קבורה, איך נאמר, מצומצמת. בעלה של בדודה אחרת שהייתה במשך שנים האחות הראשית של סורוקה, היה דור רביעי במושבות הברון וגדל בפמפס. כשהגיעו להכשרה בגבת, היה ברור לו שכל עמק ישראל שייך לגבת. עשה סיבוב בג'יפ שלו אחרי השבעה באוקטובר, ראה מה שראה, אמר עד כאן, קיבל דום לב ונפטר במקום. אבל, פרופורציה. מאז אותו יום נורא נקברו ועדיין נקברים. רק הבוקר נודע לנו על עוד שלושה. כל כך הרבה פרחים צעירים, צעירים מדי, ולכן עם כל הצער, הוחלט להמשיך הלאה, להסתכל קדימה, להתנדב. הנכדה של סילביה והנכדה שלי התגייסו יחד לאיסוף קרבי, ויש עוד לא מעט בנים ובייחוד נכדים במדים. ואם מדובר על פרופורציה, קרוב ל-2,000 ניצולים פונו מבתיהם בשבעה באוקטובר, מהם למעלה מ-500 תושבי העוטף. אחד נרצח, אחד נחטף, אין תגובה אחידה בין הניצולים לאירועים. כל אחד עונה לך בדרכו, אבל כמה מהם אומרים, אין ספק שהיה יום נורא, עם השלכות קשות על כל היבט בחיינו, אבל ההשוואה לשואה היא לא באמת אחד לאחד. והמשווים יודעים זאת, כי עם כל הכאב אסוציאציות ברור, גם למי שנוקטים במילה שואה, שמדובר באירוע אחר לגמרי בהיקפו. אחד הניצולים עשה לחשבון, שבשבעה באוקטובר נרצחו 1,200 אזרחים. הוא לא כלל חיילים וכוחות הביטחון, כי בשואה נרצחו אזרחים. כך שכדי להגיע לשישה מיליון, צריך 5,000 ימים, שבכל אחד מהם ירצחו חלילה 1,200. אחר דיבר על יום נורא שעבר עליו שוב, בהסתתרות
ובפחד לחייו ולחיי משפחתו. אבל הוסיף שאחר כך התעשתו הצבא והחברה האזרחית, ועיקר ההבדל הוא שיש מדינה וצבא וחברה אזרחית שמנסה לטפח תרושת יחד. ואם היו חידוש החיים ובנייה מחדש של החיים האישיים והלאומיים אחרי השואה, יהיו גם הפעם. לא מחר ואפילו לא מחרתיים, אבל יהיו. ועל כן נסיים בשירו של אלתרמן על שאול המלך שנפל על חרבו בגלבוע, ובעיקר במסקנתו. השיר נקרא הנה תמו יום קרב וערבו. הנה תמו יום קרב וערבו, המלא זעקת מנוסה. את המלך נפל על חרבו וגלבוע לבש תבוסה. ובארץ עד שחר קם לא נדמו פרסות ארץ, ונחירי רמחו בדם מבשרים כי הקרב נחרץ. הנה תמו יום קרב וערבו, והמלך נפל על חרבו. בהבריק על הרים אור יום, בהרץ אל מפתן אמו, ובנופלו לרגלי הדום, את רגלי הכיסה דמו, את רגלי הכיסה שני, ויהי האפר שדה קרב, ובדברה אליו, קום בני, מנידמה חשכו עיניו, ויספר ליום קרב וערבו, איך המלך נפל על חרבו. אז אמרה לו לנער, דם את רגלי אמהות יחס, אך שבע יקום העם עם עלי אדמתו יובס. אך שבע יקום העם עם עלי אדמתו יובס. את המלך פקד הדין, אך יורש לו יקום עד עת, כי עלי אדמתו השעין את חרבו שעלי המת. כה אמרה וקולה הרעיד, ויהי כן וישמע דוד. גרסיאס. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.